טוב, מי פה עושה observability? מי פה חושב לעשות observability? טוב, תודה. או זה או זה. בוא נראה מה היו החוויות של הקודמים. אני מעדיף, אם אפשר לחזור על טעויות של עבר, בוא נעשה את זה. הכי מעניין. כשהייתי ילד בבית ספר, אמרו לי, אדוני, אתה לך תעבוד ברשות הדואר. למה? כי כל תשובה אצלי הייתה מברק. לאט לאט למדתי להעריך ולספר סיפורים ואת מה שאני אעשה היום ב-15 דקות שקיבלתי. אפילו לא שמו לב, אז זה בכלל מעולה. אז כמה שבשתיקה. קיצור, אני עושה היום בדרך כלל, אנחנו מנהלים סשנים של שעה ושעה וחצי וסיפורים כאלה, ואז אמרו לי, לא, בוא תצטמצם. עכשיו, איך לוקחים סיפור ועולם שלם של מלא אתגרים ומצמצמים אותו ל-25 דקות? זה קצת בעייתי באמת, ו... ערני. אבל אנחנו ננסה לעשות את זה. ולכן מה שחשבתי שנעשה היום, זה נתמקד ב9 מילים. Detailed end-to-end real-time observability in minutes. 9 מילים, זה הכל, לא צריך סיפור ארוך, רק 9 מילים האלה, אבל בשביל שלא תחייכו עד הסוף, אז בואו נתחיל רק קודם כל באיזשהו מבוא. לא מפתיע שאף אחד לא ירים פה מידיים על observability, כי המצב שלנו קשה. זאת אומרת, כל מי שנמצא פה היום מבין שכשאנחנו נכנסים לעולמות של OpenShift ומיקרו-סרוויסיז, והשילוב בין ה-on-prem לקלאוד, להייבריד קלאוד וכן הלאה וכן הלאה, זה עולם מורכב. העולמות שלנו הופכים להיות עם הרבה יותר רכיבים. אנחנו הרבה יותר דינמיים. אגב, מישהו יודע לזרוק לי בגדול מה פרק הזמן הממוצע בין deployments לפרודקשן באמזון? יאללה, הימורים. רבע שעה, פעם ראשונה. יש עוד הימורים? 3 שניות? מי אמר פה 3 שניות? יש 3 שניות, אוקיי, 3 שניות, רבע שעה, 3 שניות. עוד מספרים? אתה קרוב. פעם ב6 שניות בממוצע יש deployment לייצור באמזון. המון שרתים, סקיילים וכן הלאה, אבל אתם מבינים שאנחנו מדברים על עולמות כאלה לכן הלכנו למיקרו-סרוויסיס. נכון שיהיה לנו קל לשחרר את הדברים הללו. ובמורכבות הזאת, פתאום יש לי הרבה יותר ווליום, יש לי הרבה יותר שינויים, ואיך אנחנו עוקבים אחרי כל הדברים הללו. ואז אנחנו מגיעים לצורך הזה בנראות, observability, מה קורה, איפה הבעיות שלי, מי אחראי, למה הוא אחראי. בואו נתחיל להתמודד עם זה, ומכיוון שאנחנו מתחילים, כמו תמיד, בפופולרי, אז בואו נתחיל מהבאזוורד, בואו נדבר על observability. מה זה observability? מי שכן מיישם, כן. היכולת לעשות טראבל שוטינג ולהבין מה הרוט קוז או מה גורם לי לדברים הללו. זה כבר התוצר, זאת אומרת, מהבחינה הזאת, ויפה ותודה. אבל אם אנחנו מסתכלים על מה ההגדרות היום של כל הסטנדרט הזה של אובזרבביליטי וכל הדברים הללו, אנחנו נדבר על 3 העמודים הללו, על המטריקות, על הלוגים ועל הטרייסים. ספק המטריקות או כלי הטכנולוגיית המטריקות הכי נפוצה שאתם מכירים? פרומיתיוס, מעולה. לוגים? ELK למשל, אוקיי. טרייסים? רגע, היה פה זיפקין, תכף, זה יפה, אוקיי, זה התחלה טובה, אני אוהב אותך. הוא אמר דיינטרייס, למי שלא שמע. אבל כשאנחנו לוקחים ומסתכלים על כל הדבר הזה, מתחילות להיות פה כל מיני בעיות. כי למשל, כשאני מסתכל על מטריקות, איפה הקונטקסט? יש לי עכשיו מספר שכתוב
4 מיליסקנד. זה 4 מיליסקנד לשירות שרץ איפה? מי יפעיל אותו? עם איזה פרמטרים? יש לי שורת לוג שכתוב error. מה היה ה-CPU או מה היה הזיכרון באותו דבר? זאת אומרת, יש לי פה הרבה מאוד קשרים שמתחילים להיות מאוד בעייתיים, וכשאני מתחיל לייצר מערכת לאובזרבביליטי בשביל לעשות את אותו טראבל שוטינג, אני צריך לעבוד קשה לדבר הזה. מישהו ניגש אלינו לביטל ושאל, רגע, אתם עושים גרפנה כי יש דשבורד מאוד יפה? רגע, בוא נשים את הדשבורד בסוף. כי בשביל להבין שא' קורה לב' שקורה לג', אני עכשיו צריך לעבוד קשה. ואם יש לי המון מטריקות עכשיו של פרומטיוס, איזה באמת מעניינות אותי? איזה רלוונטיות לי לכל תהליך כזה ואחר? אוקיי, אז הנה כמה אתגרים בעולם של אובזרבביליטי. בואו נדבר עכשיו על ה-end-to-end. אז אם אני מדבר על end-to-end, צילומי מסך מדי נטריס במקרה הזה, אם אני רוצה עכשיו לדעת שא' פונה לב' שפונה לג', אני צריך את הדרך ללמד את המערכת. אבל זה לא כזה פשוט. למה? כי מה יקרה למשל אם מישהו עכשיו העלה לי גרסה למיקרו שירות אחד ולא למיקרו שירות אחר? כי אלה צוותים שונים. וזה עכשיו מדבר לא עם א' אלא עם ב'. איך הוא עכשיו מעביר לי את המידע ומלמד אצלי את מערכת הניטור שהשתנה לי הנתיב? ומה קורה אם פתאום שמתי איזשהו מוצר מדף בכלל שאין לי נגיעה בפנים לדברים? ואיך אני רואה מה קורה בתוכו? ומה קורה אם אני בכלל בתוך מעבר מ-on-prem רגיל למיקרו-סרוויסיז? יש לי קבוצה מונוליטית, ולאט לאט דברים מתחילים לעבור. זאת אומרת, יש פה איזשהו תהליך שמישהו צריך לעבור ולעשות אותו, וללמד כל הזמן את המערכת במה קורה. אז כיסינו כבר 4 מילים. בואו נדבר עכשיו על הדיטייל. אלוהים, השטן נמצא בפרטים הקטנים, כולנו מכירים את המשפט הזה. מה זה דיטייל? אז נתתי לכם כמה דוגמאות. אם עכשיו יש לי שגיאה, הדיטייל שלי זה מה קרה בפעולה הספציפית. לאיזה קוד הפעלתי, עם איזה פרמטרים זה עבר. כל רכיב ורכיב, איפה הוא נמצא. עכשיו, זה לא יכול להיות רק במספרים. זה לא יכול להיות רק בשורת הלוג הרלוונטית, נכון? דיברנו על הקונטקסט. וכשאני רוצה לעשות עכשיו את הטראבל שוטינג הזה, אני רוצה לדעת מה הטוב ומה הרע. ואם אני יודע עכשיו מה הטוב ומה הרע, אז אני יכול להמשיך. זאת אומרת, אני צריך גם את המידע מאוד מאוד פרטני ולא רק את המספרים. אבל הנה האתגר האמיתי. כי את כל מה שתיארתי לכם אני רוצה לעשות בדקות ולא להיות עבד של הטכנולוגיה. ובשביל לא להיות עבד של הטכנולוגיה אני צריך להתחיל להמציא משהו אחר. אני צריך להיות מסוגל להיות מעבר לדשבורדים. אני צריך להיות מסוגל לעבוד עם רכיבים, לנצל בינה מלאכותית למשל, שתחשוב בשבילי. ואני צריך לנצל אוטומציה כמה שיותר בשביל שאת כל התהליכים האינטנסיביים שתיארתי, אני אוכל לעשות בצורה אוטומטית ולעקוב אחרי השינויים as they go. וזה המקום שבו דיינטרייס בעצם יצאה עם הפתרון שלה. תכף אני אראה גם מה אנחנו עושים בעולם של אופן שיפט. אבל הרעיון שבעצם באמצעות 5 מרכיבים. אחד, מה שאנחנו קוראים לו one agent, סוכן אחד, אגנוסטי לטכנולוגיה, Java, .NET, Linux, Windows, On-Prem, Cloud, לא משנה מה. Once מותקן, מתחיל להסתכל עכשיו בצורה אוטומטית, ולהתחיל ללמוד את המערכת. ולהתחיל לאסוף לי את כל המידע שדיברנו עליו. אבל לא רק את המידע של המספרים והלוגים והטרייסים, אלא גם את הקונטקסט בין הדברים. וכשהוא ממפה את הטכנולוגיות הללו תוך כדי, הוא מייצר לנו את מה שאנחנו קוראים לו פיור פאט, אוקיי?
מספר 2, PurePath, זה ה-Distributed Trace. אני לא צריך לשנות קוד בשביל לקבל את הטרייס הזה, Dynatrace תיתן לי את הדבר הזה בצורה אוטומטית. ומחר תעלה גרסה חדשה, שמשנה את המסלול מא' לג' במקום מא' לב', ה-PurePath ישקף לי את זה בתוך המערכת. וככל שאני אוסף את אותם מיליוני טרייסים, אני אבנה את הסמארטסקייפ שלי, את מפת הטופולוגיה והתלויות שלי, שתגיד שאם עכשיו הדאטאבייס איתי, ואחרי זה המיקרו סרוויס שהפך להיות איתי אחרי זה, ואחרי זה האנד יוזר אקספיריינס בכלל בבראוזר הפך להיות איתי, דייביס, המנוע של הבינה המלאכותית, ידע לבוא ויגיד לי, אל תחפש, רצינו טראבל שוטינג בדקה, הנה, יש לי את כל המידע, יש לי בינה מלאכותית, היא תפנה לי את האצבע המאשימה למקום הרלוונטי. וכמובן אי אפשר בלי הייפרסקייל. אנחנו מדברים פה על כמויות עצומות. ובתוך העולם האופן שיפטי, מה שאנחנו עושים, בצורה פשוטה. דיברנו על in minutes, נתקין אופרטור, האופרטור באופן אוטומטי, יפרוס לנו one agent, את אותם agentים, לכל ה-worker nodes, שבאופן אוטומטי יזריקו את עצמם לתוך כל פוד שעולה במערכת, ונתחיל לאסוף את המפה הטופולוגית הזאת של כל מה שקורה בככה. ואז כל מה שישאר לעשות זה להחליט, אוקיי, אני רוצה לצייר דשבורד כזה, או אני רוצה לראות טיפה את הנתונים בצורה אחרת, כי ה-DBA שלי יראה את נתוני הדייטאבייסים, אנשי התשתיות שמפעילים לי את ה-OpenShift יראו את נתוני הקלאסטרים, אנשי האפליקציה יראו את הקוד שלהם, וכולם מסתכלים על איזשהו עולם אחד שמתחזק את עצמו, תומך לי בכל הסקיילים הללו, תומך לי בתהליך המעבר אפילו של המיגרציה בין המונוליטי למיקרו סרוויס, ובין המיקרו סרוויס און פרם למיקרו סרוויס בהייבריד קלאוד, ודרך זה אנחנו בעצם נקבל את אותה נראות. נקבל דשבורדים, שוב, כמה דוגמאות, דשבורד ניהולי נוקי לגמרי, איך נראה פלואו של מערכת, איך נראית פעילות התקשורת? איך נראים הטרייסים הבדידים שלי? מה זמני התגובה? מה השגיאות? כל מה שקרה, אנחנו נוכל ממש להסתכל ולראות אותם ברמה הכי פרטונית שאני יכול. אם אני ארצה, אני לא חייב, אני יכול להישאר ב-high-level. אבל אל תאמינו לי. אוקיי? מוזמנים לנסות, dynatrace.com, free trial, פשוט להירשם. להתקין, אנחנו נהיה כאן בשביל לעזור לכם וללוות אתכם. הנה, אפשר להוריד, אפשר להוריד. אנחנו כמובן, אני והצוות שלי נמצאים בביתן של דיינטרייס, מוזמנים לבוא לכל שאלה. תודה רבה.